למה אתה לבוש ככה? כי מדינת ישראל היא אשכרה איראן? מה זאת אומרת? הפציצו? זה קורה? לא, כאילו, עוד לא, זה בגלל המחשפופה הזאת. מי? נו, לימון בר קסם, אני לא יודע. לימור סון הר מלך? כן, זאת! זה בגלל ההפרדה המגדרית באקדמיה? זה באמת מזעזע. אתה קולט שזה בתכלס ממש דופק נשים? כאילו, כבר עכשיו במסלולים האלה מרצים גברים יכולים ללמד נשים, אבל נשים לא יכולות ללמד גברים. הם בייסיקלי מוציאים מהאקדמיה נשים כדי לרצות את החרדים. אבל עדיין לא הבנתי מה הקטע עם כל הספרים. גם בספריות הולכות להיות הפרדה. אבל אתה לא אישה. נו, לך תסביר את זה לגברת לימון כסף, היא חושבת שהומואים הם לא גברים אמיתיים. ואולי היא צודקת. אחי, אז למה הבאת רק ספרים? לימור סון הר מלך רוצה להרחיב את זה לא רק לספריות, גם למעבדות ולמדשאות. ולקפיטריה? גם לקפיטריה. לא, אתה לא יודע מה זה לשבת עם גברים סטרייטים כל היום, אתה רוצה חלבון, אני יוצא עם אישה, אני רואה כדורגל. נראה לי, אני אף פעם לא ישבתי איתה. זה באמת נשמע מבאס. הנה אחי, קח טישו. תודה, איזה כיף שיש לי אותך. תגיד, מה המזל שלך? למה?